נו. אין בעיה. כן? תעשה אליי חיונית. הנה. ושוב אנחנו כאן, בתוכנית הנהר הירדן. הפעם עם חברים חדשים. הפעם עם חברים חדשים וגם עם... זה סוג ההארדקור הכי קטלני שיש. כמו שאתם רואים פה, זה הנהר. ככה הוא נראה ביוני. יש חוק אחד. סוף יוני. יש חוק אחד, אין שמש, אין ים, אין נהר. אין שמש, לא נכנסים למים. זה מתחת לסיווג 3. אני סיווג 4, היום קיבלתי. אוקיי, והנה פה הקרנלים יושבים להם. הם אנשים כאלה שבאים לפה מדי פעם ומתיישבים בנהר וחושבים שהנהר שלהם. אלה האנשים האלה. הנה יש פה אחד, חושב שהנהר שלו. קודם כל הוא שלו. נכון. ויש פה קרנליניוס יושבים. שלנו פה. תכף נגיע גם לשר האש, אל תדאג. ואז אנחנו ממשיכים כאן. כמו שאתם רואים, יש פה את הזולות שלנו, פה את האוהלים שלנו. אנחנו נמשיך כאן לתוך הזולה, הישר פנימה, זום אין. אוקיי, תכף נציג אותה. אז ככה פה סידרנו לנו את הזולה, אבטיחים. וואי, איזה יופי. ככה, זה מבפנים. גן עדן. זה ככה עצים שהורדנו פה. לא הרבה, אבל נראה לי זה יספיק עד שעה 2 בלילה, 3 בלילה. יש לנו פה בכבודו ובעצמו שר האש, בדיוק באמצע הפילוח פה של העצים. נעים להכיר, היום יש לי עובדת חדשה, קוראים לה אשת האש. אשת האש. קיצור, ניקול. ניקול, ויודעת הכל. די. אוקיי. נו, תראה לי איך אתה שובר את זה עכשיו. בוא נראה. תודה יפה. יפה, עכשיו תגיד לי מה קורה פה. אתה יכול להסביר לי מה הולך להיות פה? מדורה ענקית. כן, אבל אני רואה פה המון עצים על המדורה. מה, איך זה בדיוק מתחיל הדבר הזה? תסביר לי. אנחנו ניקח את כל הקטנים, בגלל זה אנחנו שמנו אותם פה. אוקיי. אנחנו נשים אותם פה, נדליק, נעשה כמו רשת מהענפים. אוקיי. ואז נדליק את האש מתחת, וזה אפשר כאילו להתחיל כאילו את הגדולים לאט לאט. אבל מה תעשה עם כל העצים שכבר פה? אתה הולך לפנות פה או שזה נשאר ככה? כי הכל ידלק פה, רק זה יישאר מה שיהיה. אתה צריך לעשות פה פינוי, כן, אני רומז בעדינות. בדיוק, עבודה יפה. זה מה שאני וניקול עושים. בדיוק, אז הבנתי, אז ניקול שותפה שלך לפשע, אני מבין. יפה מאוד. יעל, מה את עושה? מה? אני עושה משהו. מה את עושה משהו? אני משחקת. מה את עושה? איזה משחק? יש חוקים? את סופרת כמה יש שם? כי יצא לי 6 ו1. אז עשיתי 1. אז עשיתי 6 ו1, רואים? אבל איפה 1? אני רואה את 6, איפה 1? הנה 1. אבל זה חלק מה6, לא? לא, כי... הוא גם 6 וגם 1? כי עושים ככה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ו1 מההתחלה, הבנתי. כל הכבוד. את רוצה להגיד משהו עשיתי 6. את רוצה להגיד משהו לכל האנשים שרואים אותך עכשיו ושואלים מי זו הילדה החמודה הזאת? לא. אין לך מה להגיד להם? הבנתי. עבודה יפה. אבל תזיזו משם מה זה, כן? שיהיה מעניין. הנה פה, אשתו של מקסי מנסה להרדים. שלום לכל אנשי הנהר ולקרנלים שלנו שמצלם ולא מצטלם. תכף אני גם מצטלם, אל תדאגי, עשיתי מלא סלפים. תעשה לנו סלפי. עשינו מלא סלפים. חכה, רק התחלנו. איזה שקיעה מהמם. ומכאן מהנהר אני שולח אלייך יונית באקסטרים.